שיהיה לכולם בוקר טוב, בהצלחה, כולם להיכנס לכתובות במקביל, עכשיו פעם לכולם, בהצלחה. במהלך מספר חודשים הופעל סוכן סמוי על ידי היחידה המרכזית של מרחב לכיש. הסוכן בהפעלתו רכש את אמונם של עבריינים תושבי העיר אשקלון ורכש מהם סמים מסוגים של קוקאין, MDMA ואקסטזי בכמויות גדולות, ובכך הפליל 19 חשודים בעבירות של סחר בסמים. זה הצו חיפוש, הלכת את הזכה לשני עדים לחיפוש. אתה רוצה עדים לחיפוש? אנחנו מתחילים לעשות את החיפוש, אתם מתלווה אלינו, בסדר? לציין כי ההפעלה הייתה מורכבת בתא שטח קטן ומצומצם. משטרת ישראל תמשיך במאבק היומיומי והעיקש כנגד תופעת הסחר בסמים ותשתמש בכך כל האמצעים הדרושים. יש לו מגיע לכם? לא, לא, לא. אני אבא, כן. אין, אחי, אבל לכם. מה יש לו פה אני חושב לסחר בסמים. לא יודע. תודה רבה. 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 ת